ثاني الدبور وזה 3-1 למכבי תל אביב, שלושער של אלירן עטר. בינתיים יכול עטר להפקיע לבד, בינתיים עטר יכול להפקיע, בינתיים עטר מפקיע, ובינתיים זה 2-0 למכבי תל אביב. כאשר הרחק בצד ימין מסמן עטר, הוא רוצה לכדור לרגל, מקבל אותו לרגל, הולך לרגל שמאל שלו ובועט בשמאל ושער! שער של עטר בדקה 53. הנה מחכים לסטיבור שלו. אין בו נידן, אין נידן, וזה יהיה השלישי, ואלירן עטר עם בישול של רדי. ועכשיו מכבי תל אביב שוב, והכדור נעדר פעם אחת, האם הוא בדרך לשערו ה-14 העונה? כן! 1-0 מכבי תל אביב! כדור שמדלג על הדשא ונותן הזדמנות עכשיו לעטר, ועטר בועט! נגענו בפנים! שער גדול של אלירן עטר! עכשיו רגע עוד הזדמנות של קולאוטי! הזדמנות לאלברמן, פעם הולך על קרן שור שיוצא מחוץ הרחבה כדי לקבל את הכדור הזה, ייני פנוי, מצב דומה למצב שהיה קודם, והנה שער השוויון! עטר עם ה-3-3! גרסיה, עוד כדור מצוין לעטר, עכשיו עטר זומם מול אוננגה, הנה השני שלו! 2-0! אלירן עטר! דבור באמצע, זיו עכשיו מצטרף להתקפה הזו, שוב הכדור אצל גרסיה, מחזיר את זה לאטר, וזה באשר! 1-0, מכבי תל אביב! יש לו את גוטליב, שלו גרסיה, מנסה להכניס את אטר, אין נבדל, ישר! 2-0, מכבי! הנה עכשיו, הנה עכשיו, הנה עכשיו, זה בפנים! שער וירטואוזי של עטר. שווה לראות את זה, זה 4-0, עכשיו זה כבר תבוסה קשה, די צפוי לאור יחסי הכוחות במה שקורה כאן במחצית השנייה הזו. בסדר. וזה בפנים. אלירן עטר עם שער מספר 5. רדי אל דבור! וזה 3-1 למכבי תל אביב, שלושער של אלירן עטר, ומכבי תל אביב מנצחת את המשחק הזה. בינתיים יכול עטר להפקיע לבד, בינתיים עטר יכול להפקיע, בינתיים עטר מפקיע, ובינתיים זה 2-0 למכבי תל אביב. ווינר, אין נבדן, יש קול אאוטי, זה קרוב ל-1-0, עטר! מעלה כדור לנגיחה, שער! שער! ו-2-0! הנה השער ה-19 של אלירן עטר! איזו התקפה נהדרת ואיזו נגיחה פנטסטית של אלירן עטר! מכבי תל אביב! ה-21 של אלירן עטר העונה!
סוף סוף נושמים לרווחה במכבי תל אביב.